שלום, אני אביגיל אלימלך שונית. רוני היה בן אדם מקסים, תמיד היה עובר פה ומחייך ומציע עזרה, וכל מה שרק אתה רוצה הוא היה נותן לך מכל הלב. ואני בתור לעתיד יודעת שהוא לא ידע לשחות, ושהוא לקח את המצב נורא קשה, את סגירת הבסטה, כי הבסטה זה הבית שלו, וכנראה שהוא החליט להרים ידיים. אנחנו מקווים שזה לא המצב, אבל שיהיה טוב. תודה.